דף י"ז עמוד ב', לאיש מאיתנו אין ניסיון ללכת ולעבוד עבודה זרה. בכל אופן כולנו נפגשים עם איסור יהי נסך, עם איסור פת עקום. כל הגזרות הללו נעשו בכדי שבסופו של דבר לא תגיע לידי עבודה זרה. בעמוד של היום נדבר על הגזרות הללו, מכאן מומחש לנו כמה צריך להיזהר מסביבה רעה, מסביבה הרסנית, לא להגיד אף פעם בוא נקל פה, לי זה לא יקרה. כי בפיתם, יינם, שמנן, בנותיהם, על ידי כך ניתן להגיע בסוף התהליך גם לעבודה זרה עצמה, ועל כן צריך תמיד לשים, להיזהר ולהישמר, ולקיים את תקנות חכמים כפשוטן. אנחנו חוזרים לדון ולברר איזה עוד גזרות נוספות נגזרו ב-18 דבר בעלייתו של חנניה, שואלת הגמרא ואידך מאי, אמר תבי ריש בעצייד, אמר שמואל, אף גידולי תרומה תרומה בו ביום גזרו. תרומה היא קדושה, אם לקחת את התרומה זרעת אותה באדמה, מה שצמח ממנה גם הוא קדוש. בעיקרון לאחר שזרעת באדמה פנים חדשות באו לכאן והם מותרות, חכמים גזרו גם עליהם דין תרומה. מה הייתה אמה, מה באמת הסיבה לגזור? אמר רבי חנינא גזרה משום תרומה טהורה ביד ישראל. אני חושש שיהיה איזה אדם קילאי, צייקן, צר עין, לא ירצה לתת את התרומה לכהן, אמנם שזה בידו אין לו מה לעשות את זה, הוא יזרע את זה, והגידולים יהיו מותרים, לכן אני אומר, דע לך לא תרוויח כלום, גם הגידולים יהיו תרומה, לך, גש, תביא את זה לכהן הקרוב. רבא אומר, מה פתאום, אני לא חושש שהישראלי הזה צר עין, כי אם הוא היה צר עין, הוא היה משתמש בדינו של שמואל, שמדאורייתא חיטה אחת כבר פותרת את הקרי כולו, ואם הוא תרם יותר מכך, כתקנת רחמים, אחד מ-40, מ-50 או מ-60, כבר אני רואה שהוא לא צר עין. אמר רבא, אידך שידה לאחי, הפרו שינה מלא לפרשו, כיוון דמאפשר למאבד חיטה אחת כדי שמואל, והוא לא כאביד, הוא הפריש יותר מכך, אז אמונה מאמנה, אני לא חושש כלל, ועל כן אני לא זו הסיבה שגזרתי על גידולי תרומה, אלא הסיבה שגזרתי גזרה משום תרומה טמאה ביד כהן, דיל ממשי לגבי ועד ילדי תקלה. תרומה טמאה אסור לאוכלה, יאמר הכהן בוא נשאיר את זה אצלי, נזרע את זה בזמן הזריעה, הגידולים שיגדלו ממנה יהיו מותרים, בינתיים יבואו לידי תקלה ויאכלו את התרומה בתרומתה, על כן אמרו גם אם תזרע לא תועיל דבר וגידולי תרומה. תרומה וגידולי תרומה טמאה, גם הם טמאים ולא תרוויח דבר. ואידך, גזרה נוספת שגזרו שמה, אמר רבי חייא בר עמי משמי דאולה, אף מי שהחשיך לו בדרך, נותן כיסו לנוכרי, בו ביום גזרו. אדם הולך בדרך בערב שבת ופתאום שוקעת חמה, ובדרך יחד עם הכיס, הארנק מלא מאות. יש פתרון שהוא ייקח את זה פחות מ-4 עמוד, זאת אומרת שכל פעם יעצור אחרי שעובר פחות מ-4 עמוד, וכך הוא לא עשה הכירה והנחה. והעביר את זה 4 עמות ברשות הרבים, חכמים גזרו שלא יעשה את זה, כיוון שהוא יכול לבוא על ידי כך לידי איסור דאורייתא, שלא ישים לב ויקח את זה יותר מ-4 עמות. על כן אמרו חכמים, תאמר לנוכרי שיוליך את זה למקום אחר. על אף שגם כאן יש משום שבות, לא גזרו, כיוון שאין אדם מעמיד עצמו על ממונו. חכמים חששו שאם לא נתיר לו, הוא יהיה כל כך בעול על ממונו ויבוא לחלל שבת, התירו לו אמירה לנוכרי שהיא שבות איסור דרבנן, אבל לא התירו לו לטלטל פחות מ-4 עמות, שמה יבוא לידי איסור דאורייתא. ותקנה נוספת לאידך, אמר בלי, אמר אבי ניסן ותא, פיתן ושמנן ואינן ובנותיהם של גויים, להתרחק ולפרוש מהם, כולם מ-18 דברים. מסכם את הגמרא בעצם את כל 18 הדברים, הניחה לרבי מאיר, לרבי מאיר אם תמנה יש לנו 18 דברים, יש לנו 9 דברים שגזרנו לעניין שני בתומה, ועוד 6 דברים שראינו לאחר מכן, אחד מהם זה שוכח כלים תחת הצינור, דבר נוסף שאמרנו שהמטלטלים מביאים את התומה בעובי המרדע, דבר נוסף שלישי זה היה הבוצר לגת שהמים מכשירים לקבלת תרומה, דבר נוסף שגידולי תרומה כתרומה, ומי שהחשיך לו בדרך נותן כיסו לנוכרי, ופיתן אינם ושמנם ביחד זה 18 דבר, אבל רק לפי רבי מאיר שמחשיב גם את מי ששוכח כלים תחת הצינור. אז אניחא לרבי מאיר אלא לרבי יוסי ששם הוא סובר שכלל לא גזרו ונותרה המחלוקת, שבשרי אביין, יש רק 17 דברים שגזרו בעלייתו של חנניה. מביאה הגמרא דבר נוסף, כי עד איקה, כי עד רבה חבר עד אדמה, רבה חבר עד אמר רב יצרק, גזרו על פיתן משום שמנן, ועל שמנן משום יינם. שואלת הגמרא על פיתן משום שמנן, מי אולמי דשמן מפת? זאת אומרת, מילא לגזור משום יין, אני מבין, כיוון שאת היין גם הוא משקר, גם שותים אותו במסיבות שמביאים לידי קרבה, אני מבין שצריך לגזור משום יין, לגזור על שמן ועל פת. אבל לגזור על פת משום שמן, מה יש בשמן חמור יותר? אלא באמת תגיע ותתקן ותגרוס כך, גזרו על פיתן ושמנן משום יינן. ועל יינן משום בנותיהן שיביאו אותם לידי קרבה לבנות העובדי כוכבים, ועל בנותיהן משום דבר אחר שיביאו אותו לעבוד עבודה זרה עצמה, ועל דבר אחר משום דבר אחר ומשום עבודה זרה גזרו גם על דבר נוסף. מהי דבר אחר? אמר רב נחמן בר יצחק, גזרו על תינוק נוכרי שמטמא בזיבה, שלא יהיה תינוק ישראל רגיל אצלו במשקף זכור. מדאורייתא נוכרי כלל אינו מטמא בזיבה, קטן מי מדבר בכלל,
כבר בשלב מוקדם יותר גזרו על גוי רגיל שיתמה כזיבה, ואחד מגזרת היודחי דבר היה שתינוק נוכרי גם יתמה בזיבה, כדי שהתינוק הישראלי לא יהיה מצוי אצלו, ועל ידי כך יבואו לידי משקף זכור. שואלת הגמרא, היא אחי לרבי מאיר נמי 19 אבי, אני מוספנו כאן תקנה נוספת, לפי רבי מאיר יש 19 תקנות ולא 18. עונה הגמרא, לך שם לעניין כל מה שגזרנו לעניין שני לתרומה, שם מנינו שני תקנות נפרדות, אוכלים וכלים שנטמעו במשקין. אמרנו אוכל שנטמע במשקין וכלים שנטמעו במשקין. רבי מאיר בחד החשיב לו, ואם כן גם לפי שיטתו יש 18 דבר שגזרו בעלייתו של חנניה. אומרת המשנה הקדושה, המשנה מדברת על פעולות שאני מתחיל אותם ביום שישי והולכים ומתמשכים תוך כדי שבת המלכה. בצ'מה אומרים, אין שורים דיו וסמנים וקרשינים, זה בעיה של לש, אתה לש את העיסה הזו, על ידי זה נהיה דיו, על ידי כך נהיה מאכל בהמה, אלא כדי שישורו מבעוד יום, שהפעולה תסתיים לפני כניסת השבת. ובתילל מתירין הם אומרים, נראה בגמרא, אין עניין של שביתת כלים, ועל כן מותר גם אם זה קורה במהלך השבת. אופן נוסף של המחלוקת, בצ'מה אומרים, אין נותנים אונין של פשטן, אגודות של פשטן מנופץ לתוך התנור, זה מלבן אותם. הפעולה הזו עשויה בשבת, ועל כן אומרים בצ'מה אלא דווקא כדי שיעבילו מבעוד יום, שהפעולה תסתיים כבר בערב שבת. ואותו דבר ולא את הצמר ליורה, אלא כדי שיקלוט העין, שהצבע ייקלט בצמר דווקא מבעוד יום. ובתילל מתירין, אפילו אם זה נמשך בשבת, והחידוש כאן שעליו שבאוכל שמונח על האש אני גוזר שיבוא לחטות בגחלים, שהבישול יהיה מהיר יותר, כאן בתילל אומרים אני לא גוזר, כיוון שהפעולה הזו של החיטוי הורסת את ההליך של הפשטן והצמר. אופן נוסף של המחלוקת, בית שמה אומרים אין פורסים מצודות חיה ועופות ודגים, אלא כדי שיצודו מבעוד יום, שיש אפשרות שהעופות והבהמות יצודו מבעוד יום. ובתילל מתירין, אפילו ממש בערב שבת, שאני יודע שהם יצודו בתוך כדי שבת, והחידוש כאן שעליו שבעצם המצודה, המלכודת שלי עושה פעולה בשבת, גם את זה עצמו בתילל מתירין. אופן נוסף של המחלוקת, מסיבה קצת שונה, בית שמאי אומרים אין מוכרין לנוכרי, ואין טוענין עמו על הבהמה, ואין מגביעין עליו, אלא כדי שיגיע למקום קרוב, כיוון שאני חושש שיחשבו שהנוכרי הזה הוא שליח של היהודי ועושה את מלאכתו בשבת. ובתילל מתירין, אפילו למקום רחוק שהוא הולך, ממשיך והולך תוך כדי שבת, ואני לא חושש שיאמרו שהוא נראה כשליח של היהודי. בית שמאי אומרים אין נותנין אורות לעבדן ולא כלים לכובס נוכרי, אלא כדי שיעשו מבעוד יום, שתהיה לו את האפשרות לעשות את זה מבעוד יום. כמובן אם נתתי לו את זה כשיש עוד מבעוד יום, לא אכפת לי שהנוכרי יעשה את זה בשבת, כי זה בחירה שלו, אבל אני צריך לתת לו את האפשרות לעשות זו מבעוד יום. ובכולן בית הלל מתירין עם השמש, כמובן עדיין שהחמה זורחת, אבל אני לא חייב שיהיה שהות ביום לגמור את המלאכה. אמר רבן שמעון בן גמליאל, נוהגין היו בית אבא שהיו נותנים כלי לבן לכובס נוכרי לפחות 3 ימים קודם לשבת, כיוון שהם סברו כבית שמאי שחייבים לתת שהות לנוכרי לעשות את זה כבר לפני שבת, וכלי לבן זה הרתחה, לוקח יותר זמן, לכן המינימום זה 3 ימים לפני השבת, אז הם היו שולחים את כלי הלבן לכביסה. ושבין אלו ואלו שטוענים קורת בית הבד ועיגולי הבד, רש"י אומר שמדובר על ענבים וזיתים שהם כבר מרוסקים, שאפילו אם בשבת תעשה את זה אין בזה איסור תורה, ועל כן אומרים לך שגם בית שמאי וגם בית הלל מודים שמותר לעשות זאת בערב שבת, והפעולה תתמשך גם בשבת. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.